שאלה יומית מספר 9, ואחרי שאמרתם שפעם קודמת היה קל מדי, ננסה עכשיו משהו קצת יותר קשה. חייל מבצע פעילות מבצעית, והוא נפצע מרסיסים ברגל, אחד הרסיסים אפילו חדר קצת עמוק, אבל הוא מסרב להתפנות, הוא מבקש להישאר בשטח עם הפלוגה שלו, עם החברים שלו. כעבור 3-4 ימים הוא מתלונן על זה שכל האזור של הירך, כל האזור סביב הפצע הוא אדום, חם, כואב. האדמומיות אפילו מתפתחת כלפי מטה לכיוון הברך וכלפי מעלה לכיוון העכוז. הכל אדום, חם, כואב, רגיש. מתחילות להופיע גם שלפוחיות אדמדמות שחורות סביב אזור הפצע, ובמישוש של הפצע אפשר אפילו להרגיש מין קרפיטציות, כאילו יש גז מתחת לאור. והשאלה היא, איזה מהחיידקים הבאים גורם למחלה הזאת? האם זה א', קלוסטרידיום טטנוס, ב', קלוסטרידיום בוטוליניום, ג', קלוסטרידיום דיפיצ'ילה, ד', קלוסטרידיום פרפינג'רס, או ה', בצילוס אנטרקסיס. אז תכתבו לי פה למטה בתגובות מה אתם חושבים מה התשובה, ומה כל אחד מהחיידקים האלה עושה למתקדמים שביניכם. אז בואו נראה מה התשובה. אז קלוסטרידיום טטנוס כמובן קלוסטרידיום טטני גורם לטטנוס, שזה השיתוק הספסטי, זאת אומרת השיתוק האקטיבי שבו השרירים שלנו דפוסים ומקובצים כל הזמן. אנחנו משותקים, אנחנו לא יכולים לזוז כי השרירים שלנו דפוסים והם ספסטיים, הם מקובצים באופן מתמיד. קלוסטרידיום בוטוליניום עושה בדיוק את ההפך, הוא עושה מה שנקרא שיתוק פלסידי או שיתוק רפה, שבו אנחנו לא יכולים להזיז את השרירים שלנו כי הם כולם ברפיון מוחלט. אוקיי? הטטנוס והבוטוליניום עושים בדיוק את ההפך. הטטנוס מקווץ למקסימום, הבוטוליניום מרפא למינימום, לאפס כביכול את השרירים שלנו. קלוסטרידיום דיפיצ'ילה הוא זה שגורם לטוקסיק מגה-קולון, או לפסאודו-ממברנוס קוליטיס. זה מחלת מעיים שקורית הרבה פעמים בחולים שמאושפזים ביחידת טיפול נמרץ, אחרי שמקבלים המון סוגי אנטיביוטיקות, מופיע אצלם הזיהום הזה במעיים. בצילוס אנטרקסיס יכול לגרום למספר סוגים של מחלות, אחת מהן באמת קצת דומה, הסוג הכותני או האורי של האנטרקס, מופיע עם אשחר שחור אבל לא כואב, זאת אומרת יש איזשהו קיב שחור ולא כואב שמופיע על האור. זה המחלה הכותנית של בצילוס אנטרקסיס או של האנטרקס. יש עוד 2, נדבר עליהם אולי בהמשך. וכמובן מה שגרם פה לגס גנגרן, שזאת הפציעה או המחלה שיש לחייל שלנו, נגרמת על ידי קלוסטרידיום פרפינג'ז. אז זהו, עד כאן להיום.